קרניבורים יקרים, מה העניינים? כאן דניאל, היום אנחנו נסביר לכם מה שימוש של כל מעשנה ומעשנה ואיזה סוגים יש. נתחיל עם זו, הבסיסית ביותר, שהיא משולבת גם פחם וגם צ'אנקים של עץ. הייחודיות שבה אפשר להשתמש בה גם לגריל וגם למעשנה. יש לנו כאן מעשנה סופר אלגנטית שעובדת על גז, מתאימה למרפסות, בידוד דו-שכבתי, אלגנטית, יפה, עובדת על שבבי עץ, בכל הטעמים יש לכם. ויש לנו כאן מעשנה גם ביתית, מושלמת לבית, למרפסת. הייחודיות שבה שהיא עובדת, לא תאמינו, על חשמל. תחברו אותה רק לתקע של החשמל שלכם בבית, במרפסת. תענוג. נשתמש בה ספציפית בשבבי ג'ק דניאלס, חביות של וויסקי, ואם כבר וויסקי, שיהיה לחיים. ועכשיו שתינו את הוויסקי, אנחנו רוצים בכלל להתפנק, אז יש לנו כאן מעשנה פלט, שבבים וכל הטעמים, איזה שתרצו. בנוסף, בקרה לטמפרטורה שתרצו. תשימו, תלכו, תשתו, תעשו לחיים, והבשר שלכם מוכן. איזה יופי.